ja, ne leti malo, ajde! Daj šaj! Ajde štuma, ne zanje pa zvezda pogreša. Teo! Teo! Irma, tu moraš biti na žogi zdaj! Če je bila cela polovica, pa betna se bilo! Bo, Šakej! Šakej, bo! Čakaj, že gre! שבורחוב ירוץ, אתה תעשה חסימה לבורחוב. ניב! מה שתהיה? בורחוב לאמצע, לא אחורה, בורחוב לאמצע, לא אחורה, לאן אתה הולך? ניב, לא אחורה, לאמצע, לך לאמצע. סגור פסומי, קודם כל פסומי. לא, בורחוב זה סתם. רגע, לא בכל מחיר, עד שאתה מרגיש. אוקיי, בוא כדור שלי, דיב, איפה אתם עובדים? לך קדימה, לך. טוב, אל תעצור. עדן, עזוב את השופט. ניב! לא מבין את השפה. אל תרוץ שם. היית כבר בחוץ, חמוד. רק יאפס, בראבו! בראבו בנאי. ניב! Velika razlika je zdaj. Dve zdaj gor pobegnemo. Klemej, prije tu pomaga, da izigramo. Ja? כן, אתה סתם מתרוצץ, בוא רגע, תשאר פה, בוא נחזיק את הכדור קצת. Kozada igramo, samo upazuj, ne prehitro zdaj. Ne rabiš... Jovo, nekje se pojavi, Jovo. רגע, סגור עומק, רגע. פוגלי צ'ס. יופי, עדי קו הגנה. גלי מעט אותה, מעלו. יופי, זהו, רגע. ו, לינול! Cuge, pa vrži jo tu dvorško prek, no! לא התכוונתי לבדש ביבי. שיחם עכשיו? חדש. שש! נגרימו! היידה! לא, קיצון. לא חשבתי שזה... פס! הייתי כאילו הגיוני, זה כמובן. בראבו, פס! Jovo, nazaj, Jovo! Jovo, daj malo od sebe, Jovo! Moraš hitreje, gor, dol! רגע, היי! Pas! רפרי! Odloži! Evo je, tak ja! Zdaj smo je lepo spavali, ne? Zdaj smo je lepo spavali. Jovo, ne šmekati nazaj. Ne moreš šmekati nazaj. הבין אותך השופט? Enostavno gremo čez, ni nam treba zdaj izigrati pred njim. Samo, Cuge, potestiste, da ne moreš več dolge dati, pol je gotovo, ne? Ne daj, da te tako ne na desni nogi žogi, ne na desni. Pa je vrneš lahko sem prek. Dajmo enostavno gremo. Kava gana, kad si tafnit! Borša pa Zora še da letela. Da zdaj dalek!
בנאי, בנאי! Strašite ga samo, igraju samo, gdje kam bi si uskriješ. נואל, נואל, כן, כן, עוד רזי, עוד. בראבו, בראבו, עידו, בראבו. בראבו, פס, פס, פשוט. Ajde Šamaro, ajde Šamaro! Evo, zove Šamaro! שים גוף, שים גוף, שים גוף. טוב, אריה, טוב. עדי פס, עדי פס. כפיים, עדי. הלאה, הלאה, נמשיך לשחק. איתו, איתו! עדי, פס חזק. סמיה, סמיה! ממקום, סמיה! הלאה, טוב היה, רזיק, טוב, הלאה, לדחוף, לדחוף. רזיק, עזוב אותו, הוא של עדי, לך פנימה, לך לאמצע, לך. לך יותר לניב, לך. זהו, חכה פה, חכה. למה קו הגנה פה בג'אנם? בואו לחץ, בוא. שב לו, שב לו. בוא, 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 בנאי. בנאי, צא. צא! Knjiga enostavno, jobota ali pa cugija. Ne tega, ni treba, daj. Dobro si jo zdaj sprejel. Zdaj si imel mirno žogo. לא רע, לא רע, בסדר, רעיון טוב, רעיון טוב. רעיון טוב, עדי. רעיון טוב, עדי, רעיון Bravo, טוב. Rože! Ajde, pokrijemo zdaj. אני מזלזל, תישארו. צור, רזניק, ריבאונד. ניב, לך רחבה, לך. יחשבו שאתה נוגח, לך. Hake zdaj duel. Ega, hake Lenin, Hake hake. duel. Bliže, cugi. Hake, ja. Pokrivaj ga. רזניק אחורה, רזניק אחורה, אחורה. דזנט! דזנט! היי, אתה נשארת שתיים אחרונים, אתה לא יכול לעזוב את העמדה! ראיתם את המקרה עכשיו? מורו, מה קורה איתכם? אתה שמאל? למה אתה עוד פעם? למה אתה עוד פעם? מורו, שהוא עוזב את העמדה, ורץ לך, לא חושב דבר כזה, שמת שתיים ושם שניים. חכה פה, עכשיו לך לצור, לך לצור, לך! לך ל-24. Igrajte, igrajte. Dajmo žogo. מורו, רבע. Jamen, za kamo se nisi dal? Samo desno, pa šut. Glej, lepo ti odpr širino, samo si na desno sredem. Daj, enostavno smo imeli. Mato, dobro si čakal. צא! עוד פס, בלם, עוד פס! יופי, צא בלם, צא! בלם, צא! עדי לאמצע, עדי לאמצע. עדי, עדי אחורה, עדי! ניב, סגור אותו! עדי! בלם יוצא, ילך פנימה! כאן, כאן. אבל אתה רק בחר אימונים, אתה לא יכול לעשות. משחק אימון אולי. אדם,
לא סופר לך שערים של הידידות. אמיריאן. אמיריאן, היה הכי הרבה גולים בזה, סיים גול אחד בליגה. נשמע לך, הוא שם 6 מול ראשון. שם 6 מול ראשון. אופי! בראבו, בראבו, בראבו! Oje, bil. רזניק. הקו שני, אל תלך אחורה. Naprej, naprej. Ajde, gremo enostavno naprej, na desno si daj. Ajde, zdaj gremo לך לצור, לא אחורה, לצור. Gre. Do konca. Naprej gremo to, prosim vas, prej, ko imate mir, da še žogo na boljši nogi. Daj. צא, צא עם הכדור. לך לאמצע, לך לאמצע, לך לאמצע, לך לאמצע. Še malo, še. Odelaj. Še, ne spuščaj, daj dale, bliže. Bliže, ne sme mimo. טוב, שטח מת, בראבו! בראבו, ניב, בראבו! ראיתם שטח מת, הלו, גם קשרים. כל פעם תעשו את התנועה הזאת, אתם תקבלו את הכדור ואתם תהיו לבד. רק תתנו רוחב טוב. לא, מה פתאום, הם מובילים. לא, 3-1. Dario, naprej, ven, no, pa lepo vas prosim, gremo vsaj v prostor, gor. Pa če smo hitri zgoraj, no, dajmo prej. Daj se sučemo več nazaj. בוא, יהיה לך שטח, בוא. Deli. כסף ומקבל, אבל יופי הרצועות, לא הצ'יק. על הניב, על הניב. Prva! אוקיי. בראבו, בראבו! אבל הוא פעם Maco, tkaj. כן, Drži jo za כן. probaj zadržati. מי זה? הוא יוריד חזים לצער. דיב, שימה כל הקשקוש הזה, תן פס. כן ברוחב, כן. תודה רבה, יופי. תחצו ידיים.